חולות סמר צריכים להיות אינטרס של האילתים לא פחות מהאינטרס שלנו. למה? כי מבחינת זה החצר האחורית של כולנו. זאת אומרת, לשם הולכים לטייל עם הילדים, אני לא יודעת אם יצא לך, אבל לשם צריך ללכת לטייל. ואם אנחנו עכשיו נהפוך את זה לעוד מכרה פתוח, עוד מחצבה פתוחה, אנחנו מפסידים. עכשיו, חוץ מהערך של המגוון מילים שנמצא שם וכולי, זה מבחינת הסביבה משהו שאנחנו צריכים לשמור עליו. הרוב המחיה של החולות כבר למעשה נפגע, אם זה בגלל החקלאות או כל השימושים שמשה קרקע ששם, שלאורך השנים התקיימו שם, חלק גדול מהחולות כבר נהרסו, ומה שנשאר זה באמת החלק שלגביו אותו רוצים ליד שמורת טבע, ואת החלק שלנו. עכשיו, אנחנו חושבים שהכל צריך להישמר, לא רק המשמר לשמור הטבע, כי זה מכלול שלם של אקולוגי ונופי שצריך להישאר. מה שמיועד לשמור הטבע זה חלק מאוד קטן. כן. יש פתרונות, יש חלופות. החלופה שאנחנו כרגע מנסים לדחוף קדימה הוא חפירה לעומק, במקום שבו הם כבר חצו. במה שנקרא חלקות א' וב' של חולות סמר שהם כבר היו שם, כבר הורידו את השכבה העליונה, ואנחנו אומרים שבואו נמשיך לחפור, עדיף שיהיה שם הבור מאשר לרוס, להמשיך לרוס דיונות בהמשך. אנחנו עושים הפנים הפיפונים בחולות, אנחנו מזמינים, אנחנו רוצים לראות אנשים נהנים מחולות סמר. כן. אז אנחנו עושים הפנינג הפיפונים. זה אירוע שהוא משותף לכמה וכמה גורמים, ביניהם המתנס, מתנס של חבל אילות, היחידה הסביבתית של אילות, כיפה אקולוגית, חברה להגנת הטבע, בית ספר שדה, אז יש לא מעט שותפים לפרויקט, שאנחנו באים ליהנות מהחולות, ועושים הפיפונים משקיות ריקות של חטיפים. יורדים עכשיו בגלל כל שיהיה תיקונים בכביש, אז צריך לרדת הרי בחיבר. שמנו שם שילוט, שלחתי ילדים מאמצע הלילה לחבר שלטים, וגם פיזרו שלטים נחמדים בתוך החולות, עם קצת הסברים על בעלי החיים וכולי, שזהו, אנחנו, אני אשמח, אנשים שעוברים בחולות, אנחנו רוצים שיצטלמו וישלחו לנו שנכנס את זה לאתר המאבק. אנחנו בסך הכל זוכים עכשיו לאיזשהו הד, כי קורים דברים, לאו דווקא על דרך החיוב, אנחנו עוד מתארגנים.